להמשיך עם מה? אתה חושב שהם באמת חושבים שאנחנו בהצגה עכשיו? אז איך זה מצוין אם אתה כל הזמן רוצה שנהיה זהירים ושלא נחמיץ שום דבר מהאפקט שאתה תכננת, כי אנחנו בתיאטרון. איך נחשוב על התיאטרון כשאנחנו צריכים לחיות? לחיות את התפקידים שלנו, אדוני. אתה לא תופס מה קורה? שאפילו אני האמנתי לרגע שהסצנה חייבת להיגמר לפי מה שאתה רצית. אני מתנצלת. אני הייתי מספיק טיפשה כדי להתייחס להערות שלך ברצינות, ועכשיו אתה תשמע לי. אני הקורבן. אני הקורבן האמיתי. אני רואה, אני מרגישה, אני עוברת שבעה מדורי גיהנום כשאני רואה אותך לפניי עם הפה הזה, והעיניים האלה, אתה כולך רוטט בכל